היי, ערב טוב. ברוכים הבאים לחתול וחצי, הפודקאסט שבהחלט בחרנו את השם שלו, ואנחנו 100% עם פורמט מוכן שאנחנו עושים כל פרק. בפודקאסט הזה יש נקודות ויש מנצחים, וכל פעם יש מנצחים, למעשה היה את זה כל פרק. איתי היום נמצאים אורחים, כרגיל. אם אתם רוצים להציג את עצמכם. היי, אני גיל ורונר. אני מתקיים, ולגמרי לא נקראתי מצחוק שאמרת חתול וחצי. עכשיו, אם שמתם לב... זהו, זה הכל. אני גלעד המצחיקול הראל, לא צריך להציג את השניים האחרים. אם שמתם לב, פרק קודם אמרנו שיש לנו מנצח, והמנצח הוא לא מי שעכשיו מריץ את הפודקאסט. נכון. אני הולך לשנות את זה. פעם יהיה מנצח, ואנחנו נראה מה נעשה עם זה אחר כך. אוקיי. תזכירו לי מי ניצח? רגע, אתה לוקח לי תואר האבירות? נראה לי שנטע ניצחה פעם? אני מאמין שנטע ניצחה, אבל כאילו, ההוסט עבר לגיל. אבל כן, הפעם יהיה... מה אתם צופים? אנחנו לא יודעים. הפעם יהיה מנצח לפי נקודות. אוקיי? אוקיי. טוב, אז... השתכללנו מאז. אז אני רוצה שנדבר כמה דברים, ואני חושב שנתחיל עם איזה טופיק פשוט, זה טיפה... הכירות הדעות של כולם ואיזשהו רעיון. אז בבקשה, בואו... אני רוצה שנדבר על מה לדעתכם יוצר את ה-ideal video game. גרפל הוק. אוקיי. Easy answer, גרפל. Easy answer, גרפל הוק. Complicated answer הולך ל-level design לפי דעתי. אוקיי. כאילו, אני לא חושב שזה משהו שאתה יכול לסכם אותו בדבר אחד. זה הרבה חלקים שאם הם נעשים טוב, אז מן הסתם הם כאילו... זה גם נורא תלוי לפי דעתי באיזה משחק מדובר, כי זה נורא... יש הרבה ז'אנרות, יש הרבה דברים ש... יש משחקים שאכפת לי מהסיפור שלהם, ויש משחקים שלא אכפת לי מהסיפור שלהם. נכון. כן, זה תלוי בטארגט אודיאנס ובז'אנר שאתה הולך עליו, זה גם נכון. אני לא אכנס למונסטר הנטר ואגיד, פאק, איך בא לי לדעת למה המפלצת הזאת רוצה להרוס את הכפר בפעם 58. לא, אני רוצה ללכת למונסטר הנטר בשביל להפוך מפלצת לפאקינג קלודינג סטייל שלי. לפאקינג ברנד. אני חושב ש... כאילו, level design זה חשוב. level design זה בהחלט אחד הדברים שחשובים במשחקי מחשב, אבל... לא יודע, אחד הדברים שיכולים להכניס אותי יותר, זה מן הסתם גיימפליי. אם הגיימפליי לא טוב, אני לא רוצה לשחק את המשחק. אני מניח שגיימפליי תמיד יהיה bread and butter, כי כאילו, אתה לא יכול וידאו גיים בלי גיימפליי. אני אתן אבל תשובה מעניינת, אבל שאני אגיד את זה ככה, היא מתאימה לי ממש להגיד את זה, גם מוזיקה נורא חשוב לי אישית במשחק. סאונד דיזיין זה אחד הדברים הכי חשובים. אני אתן דוגמה ממש מוזרה, יש משחק כלשהו בשם הופיקו, שאני לא אוהב את הגיימפליי שלו, הוא די מוזר, הוא לא כיף, אבל הסאונדטרק בו כל כך טוב שאין לי בעיה לשחק את המשחק, כי הסאונדטרק בו פשוט כיף. עכשיו אתה אומר לעצמך, לך פשוט תקשיב לסאונדטרק לבד, ואני אומר לעצמי, כן, אני יכול לעשות את זה, ואני עושה את זה, אבל לא, זה יותר מכניס אותי למשחק, כשאני שומע את המוזיקה ומה שהחליטו לשים שם, ולמה החליטו לשים את זה שם, אני גם אוהב לחשוב על זה. נייס. שעוד מישהו שרוצה... אני אלך על קצת כיוון אחר גם, ואני אענה כאילו... אני חושב שאולי החלק באמת הכי חשוב במשחק פיזי, אחרי שכבר סיימת להכין אותו, זה כנראה ההתחלה של המשחק. כאילו שזה לא משהו ספציפי, אבל אני חושב שהתחלה חזקה למשחק הרבה יותר חשובה מסוף, וגם מכאילו בלק משמעותי באמצע של המשחק. כן. שברור שכל החלקים חשובים מאוד. וככל שהם טובים יותר, ככה החוויה הופכת להיות טובה יותר. אבל בוודאות, אם הפתיחה למשחק היא חזקה יותר, אתה פשוט נשאב הרבה יותר בקלות לתוך זה. הרבה יותר קל גם להמשיך אחר כך לשחק. גם קצב, הייתי אומר, מבחינה של נכון. כמה מהר דברים רצים. אתה לא רוצה דברים שירוצו, אתה לא רוצה שהדברים ירוצו... מהר מדי או לאט מדי. בדיוק. אחד הבעיות שלי בינתיים, לא יודע, סתם להגיד מטאפור, אני פאקינג מטה במשחק הזה, אבל בין החלקים כאילו של איך קוראים לזה? של הסיפור, שאתה אשכרה צריך לעשות את הדאנג'נס והכל, הדאנג'נס כיפים וטובים, אבל פשוט הכל נהיה בפתאומיות יותר איטי.
שזה כבר נהיה קשה לשחק, ואז עד אתה מסיים את הדאנג'ן, והסיפור חוזר, פתאום יש קצב, פתאום יש קטע מעניין, פתאום זה שוב פעם נהיה מגניב, ואז שוב פעם צריך לעשות דאנג'ן, וזה נהיה פאקינג איטי. אני מניח שזה כאילו נוגע בנקודה כן. שפשוט לשלב גיימפליי עם הסטורי. הסטורי כאילו לא יכול להתקיים לבד לחלוטין, והגיימפליי לא יכול להתקיים לבד לחלוטין. צריך כן. שלמשחק יהיה כאילו consistent pattern, ואם הוא נכון. נשבר בפעמים מסוימות, אז פשוט זה לא יעבוד. אוקיי, מה מבחינת... יש פעמים שזה כן עובד, אבל ברוב הפעמים לא. אם הולכים משהו יותר ספציפי, איזה כאילו פיצ'רס הייתם שמים בזה או לא שמים בזה? קודם כל אם עכשיו settings. אני עוצר משחק הכוונה, אם עכשיו אתה מעצב לך בראש מה ה-ideal video game בשבילך. graphic settings. אוקיי. איך זה, אוקיי. כאילו זה נורא ספציפי. אני אני רוצה שאני אוכל לשנות הגדרות, הולי שיט. אוקיי, סליחה, הדבר הראשון שכל משחק צריך לעשות, זה לעשות לך פופ-אפ של מאסטר ווליום. אוקיי, בסדר. אני מסכים עם זה, אבל מבחינת... הדבר הראשון, אבל אני מבין מה אתה שואל פה. הוד רוממותו, ואני אענה לך בדיוק על שאלתך. באמת רומם. בדיוק. אני חושב מבחינת perfect game, אוקיי? מה שאני רוצה מהמשחק שאני חושב שאני יכול לשבת עליו שעות. אני רוצה really good sword combat, אוקיי? אני רוצה מאוד ספציפי. מאוד ספציפי. אני רוצה really good sword combat. הדוגמה הכי טובה שלי פה זה וויצ'ר 3. הקומבט בו מרגיש כל כך smooth. אני כל כך אוהב את זה. בנוסף, אני רוצה סיפור טוב, כמו הסיפור נגיד של Assassin's Creed 2. הייתי לוקח, אם הייתי עושה מישמש ממשחקים אחרים, הסטורי מ-Assassin's Creed 2, הקומבט מוויצ'ר, אם אולי טיפה הייתי מוסיף גם נגיד שוטר אלמנט, אבל ממש בקטנה. ואני רוצה עולם לעשות לו אקספלור, אבל אני גם לא רוצה שהוא יהיה עם יותר מדי קולקטיבלס. אני רוצה שיהיה לי עניין בלטייל בעולם. זה צריך להיות יותר open world, מעניין. אוקיי. כן, אני תמיד הייתי ה-open world fan, אני חושב פה בקבוצה. כאילו, זה הדברים שאני אוהב. וסורד קומבט, זה כל כך פאן שזה עשוי, שזה יושב טוב. זה מעולה. אני מנסה לחשוב עם עצמי. הדבר הראשון שעולה לי בראש זה הגרפיקה, שזה מוזר לי להגיד את זה. אבל אם הייתי רוצה משחק, הגרפיקה כנראה הייתה שילוב של גילטי גיר סטרייב וזנלס זון זירו. לפחות הסטייל עצמו. כי, לא יודע, משהו במשחקים האלה, הסטייל שלהם, הם, לפי דעתי, they nailed it. פשוט מבחינת מאוד מוזיקה. אקספרסיב, כאילו, האנימציה. כן, מאוד אקספרסיב. לא אכפת לי אנימה, לא אנימה, מצידי שיהיה קרטון סטייל פאקינג אבטאר, לא יודע. עם השיידינג הזה שיש למשחקים האלה. השיידינג, האנימציות, רגע. אני גם צריך להגיד את זה עכשיו, אימפקט פריימס זה גם חשוב. כל דבר שקשור לכביכול התזוזה של הדמויות, זה נורא חשוב לי בגרפיקה. עזוב אותך כמה ריאליסטי וכמה זהה אתה רואה על השחקן ב-NBA 2K, לזה לא אכפת לי. אכפת לי מהתזוזה, מכמה חלק זה נראה. אני חושב אבל שכל, כאילו, כמעט כל מקניק במשחק, אתה יכול לומר שהוא יהיה חשוב, זה פשוט תלוי במשחק. בדיוק. כאילו, נכון. אני מניח ש... לא יודע, אולי ענבר, אם אתה יכול כאילו לשכלל את השאלה. זה לא אמור להיות מאוד ספציפי, פשוט מה... בחלק הזה, מה הפיצ'רס שהייתם מוסיפים למשחק? מה לדעתכם משפר משחק? סאונדטרק טוב. סאונדטרק טוב. זה לא חייב להיות משהו לפי- מאוד ספציפי, זה פשוט general features של המשחק. אוקיי. General features, סאונדטרק בחינם בצד. אוקיי. סתם. בתכלס, לא יודע, פשוט הרגשה טובה של הקונטרולס, אני מניח. קונטרולס זה הקונטרול זה מאוד הרגישו חשוב. טוב. פחות בדיוק. פיצ'ר הייתי אומר. אבל אתה כן. יכול כאילו, קודם אני כל חושבת- שהקונטרולס ירגישו טוב, ודבר שני שאתה יכול לעשות רימאפ לקונטרולס. זה אני חושבת שאחד הדברים הכי טובים שמשחקים מציעים זה כאילו בפרנצ'ייזס מאוד גדולים, זה שיש משחקים
מציעים אתגר לשחקנים שקיימים, שמשחקים הרבה מאוד, ובוא נגיד גם אפשרות דרך להיכנס לשחקנים חדשים, שכאילו פותחים גם את האופק לשחקנים חדשים שרוצים להיכנס לתוך הפרנצ'ייז. אני חושבת שזה מבחינתי כאילו גם מאוד מאוד כאילו ענייני ועוזר למשחק להתפתח. שכאילו גם הוא יודע לשמר את הקהל שלו, וגם הוא יכול להרחיב את הקהל שלו במובן מסוים. מעניין. יש לו מישהו משהו להוסיף? לא יודע. לא, שאלה נראה לי מעניינת שלא. אבל. אוקיי, זה הסוף לטופיק הראשון. אני שמח להודיע לכם, 0 נקודות לכולם. אוקיי, כן, בייבי. אוקיי. השאלה אם זה היה חימום או שזה היה מכוון. עכשיו שעברנו על זה, אני אשמח שנדבר על מה עוזר לכם לעשות פוקוס. במשחק או בכללי, במשהו ספציפי? בכללי בחיים. במשחק? בכללי. לא קשור למשחקים. בכללי יכול להיות בחיים, קשור, יכול להיות לא מוזיקה. קשור. אוקיי, שקט. הוצאת לי את המילים מהפה. שקט. חד וחלק שקט. אז זהו, שאני אגיד ההפך מגילת, רעש. כמה שיותר רעש. לדוגמה, אני צריך שמישהו ידבר לי באוזן. או, כאילו, אני צריך שיהיה לי משהו במסך השני. למשל, אני יושב ואני משחק משחק. אני מרוכז במשחק, אבל במסך השני יש לי משהו ברקע. אני חייב שיהיה לי משהו ויזואלי במסך השני, כדי שאני אוכל להתרכז. הונסטלי, משהו שעוזר לי, משהו שעוזר לי, אם להתרכז, זה לדבר לעצמי חלש. כי לדבר לעצמי עוזר, אבל למה, אני מוסיף את החלש, כי בסופו של דבר, כשאני מנסה להתרכז, זה באזור עם הרבה אנשים, ואני לא רוצה שאף אחד יחשוב כזה, אוקיי, למה הוא מדבר לעצמו, למה הוא אומר לעצמו, טוב, אני אעביר את הקובץ הזה לכאן, ואשים את זה כאן, למה? כן, חשוב אמר לי- בקול רם, אבל מה שאתה עושה פיזית מאוד עוזר כאילו להתרכז במה שאתה עושה. עוד מישהו רוצה להוסיף משהו? כן. אתה רוצה להוסיף משהו? וואו, תראה, פסטיבל הילה. כן, אחי. בשבילי זה מאוד תלוי מה אני מנסה להתרכז בו. אוקיי. זה, אם זה משהו שהוא כאילו, שאני צריך ריכוז בו 100%, הרבה פעמים אני פשוט לא מצליח למצוא משהו שעוזר לי. לאחרונה אני התחלתי לקחת רטלין לזה, ומצאתי שזה משהו שמאוד משמעות, מאוד כאילו עוזר. אוקיי. כן. אני אף פעם לא הייתי לרטלין, אז אני לא יודע כל כך. אני גם אף פעם לא הייתי על רטלין. אבל... כן. עוד משהו? כאילו, לי כן יצא, אבל רק כאילו בילדות. אני יכולה להשתייך באמת על התשובה שלך, ענבר, אבל זה חלקית עזר לי. בשלב מסוים זה פשוט... אני גיליתי שזה לא כל כך... כאילו בכזה, לאחר שכזה התבגרתי, כזה לכיוון נאורות מה שנקרא, זה פשוט כזה די הפסיק לעזור. פייר. אוקיי. אז כזה אמרתי ש... טוב, כי אנשים משנים, כאילו, אני יכולה להגיד, הייתי מאוד, כאילו, בתור ילד אתה מאוד, יש כאלה שמאוד הייפרים ואנרגטיים, ואז כזה מאוד קשה להתרכז על משהו ספציפי. אז כשיש אמצעים כאלה או אחרים, זה מאוד מאוד עוזר. כיום אני מתרכזת, נגיד בהליכות למשל, אני פשוט שמה לעצמי מוזיקה, ואז ההליכה הופכת להיות הרבה יותר נעימה. או בכל, כאילו, כשאני כן, נוסעת אני מחזק את זה למקומות וזה. כאילו, פשוט מוזיקה עוזרת לי להתרכז. אני כן, מחזק כי שמוזיקה זה מכניס אותך דבר לזון קיים. מסוים, יותר כזה, כאילו זון אחר, זה הופך את כל הסביבה לבאמת יותר כזה נעימה, וכאילו נותנת לך, זה כזה הזון שלך. מהמם. אני חושב שזה גם מאוד תלוי בבן אדם. מהבחינה גם זה הזאת, דבר של שהוא המוזיקה. מאוד תלוי. כאילו, כן. המוזיקה, בסופו ניקח רגע ספציפית נדבר על המוזיקה. המוזיקה שתרגיע אותי, לא בהכרח תהיה מן הסתם... מה שעוזר לי להתפקס, לא בטוח שיהיה מה מהמם, שעוזר לך להתפקס, או לכל בן אדם נכון. אחר. נכון. אבל מעבר לזה גם, כל העניין של, אני אקח את מה שבר אמר מקודם, שזה תלוי גם בסיטואציה. נכון. יש דברים שלפחות אני מרגיש ככה זה אצלי, לא משנה מה, אתה לא תצליח להתמקד בזה.
יש כן. כל כך הרבה, נקרא לזה רעש. ככה אני משתמש בזה. יש כל כך הרבה רעש שעובר לך כזה, אתה יושב, אתה עובד על משהו, ואתה כזה, פרפר. או וואטאבר. אני דווקא אוסיף משהו, כאילו, שלא אמרתם, שזה תחרותיות. כאילו, אני חושב שאם אתה, כן. אני חושב שאם אתה יודע שאתה בתחרות ואתה, כאילו, רוצה לנצח במשהו, אתה יכול הרבה יותר בקלות להכניס את עצמך להדספייס, מה לריכוז, כי שנקרא. אתה כאילו ממוקד מטרה. אוקיי, פייר. אני רוצה לעשות פה קאונטר ארגומנט. מסכימה עם מה שאתה אני יכול, אפשר שנעשה back and forth? Yeah. זה מותר בחוקים, אין. ענבר? אין פה אף כאילו סטרקצ'ר לזה. לכו דברו מה שאתה רוצה. דרך אגב, מעולה. אני אקח את מה שאמרת, תחרותיות, אבל אני אקח את זה למקום שלי של, נגיד, יצירה, של מוזיקה. תחרותיות עצמית, דווקא אני מרגיש שתהרוס לך. תוציא אותך מריכוז, דברים כאלו. יכול להיות שסבבה, אני צריך לסיים את ספיידרמן מיילס מוראלס לפני גלעד. סיטואציה לא אמיתית. מעניין מי ניצח בסיטואציה הזאת. בסיטואציה הזאת. אבל, וכן, אני אוכל אולי להצליח להתמקד בזה, אבל אם אני אשב עם עצמי ואני כזה, אני רוצה להוציא X ו-Y, ואני בתחרות מול עצמי, אני כזה, הגיל של אתמול עשה את זה יותר טוב, גיל של מחר יכול לעשות את זה יותר טוב, זה תחרותיות עצמית, זה מוציא כן. אותך מריכוז. אני מניח אבל שאני צריך אז כאילו להיות יותר ספציפי, שלא לא התכוונתי לתחרות עצמית בכלל, כאילו התכוונתי ספציפית לתחרות שלך מול אנשים אחרים, גם אם זה תחרות חברתית, ולאו דווקא משהו שמגיע כאילו מאיזה מקום רע. זה פשוט יכול להיות שאתה ועוד חבר שלך מאוד מאוד רוצים לסיים סדרה מהר, ואתה יוצר לעצמך בראש את התחרותיות, פתאום יותר קל לך להתרכז בסדרה. יכול להיות שאתה ועוד חבר שלך משחקים משחק, ואתה אומר לעצמך כאילו, אוקיי, אני רוצה לקבל יותר נקודות ממנו. זה לא בקטע של להשוויץ, זה לאו דווקא בקטע של כאילו להיות יותר טוב מאנשים, אבל זה פשוט יותר קל להתרכז, ברגע שאתה מציב לעצמך את ה short term goals, ואתה כל הזמן כאילו מנסה להגיע למשהו, ואז אתה מגיע לזה, אתה מנסה להגיע למשהו הבא. אוקיי. כן. מקבל. יש עוד? עוד מישהו רוצה להוסיף משהו? כמה נקודות קיבלנו? אוקיי, אז בסוף הראונד השני, קצת הדאגתם אותי אחרי הראונד הראשון, שאף אחד לא עושה כלום. אבל, וואו, גלעד, אתה ב-0, נטע את בנקודה 1, זיו ב-2, גיל ב-6. What the hell? וואו. אז יש לנו כבר פער די משמעותי. כן. זה כמו גולף with your friends, כשאנחנו משחקים עם נאדה. אוקיי. יהיה דוזבוע כל ברעב. האור. אני מנסה לחשוב מה עשיתי 6 פעמים בשביל להגיד, על זה קיבלתי נקודה. אוקיי, אז עכשיו, בטח על הארגומנט. איזה טכנולוגיה הייתם אומרים שהפכה את העולם ליותר טוב? איזה טכנולוגיה עשתה את העולם ליותר טוב? תנו לי להגיד דבר אחד, האינטרנט היה טעות. מה? אני לא מסכים איתך. האינטרנט מה, היה גלעד? טעות. איזה אני לא טכנולוגיה חושב הפכה את שהייתי העולם בטוח. למקום יותר טוב? אני יודע. דוד שמש, חברים. אוקיי, הסטרים שלי נגמר, ואני אחר כך אסדר את זה. דוד שמש, חברים. דוד שמש בוודאות הפך את העולם ליותר טוב. תמי 4. פייר. חבר'ה, בוא נלך חבר'ה, הרבה יותר בסיסי מזה, חבר'ה. אחי. לא, רכבת, הטכנולוגיה הכי טובה, הטכנולוגיה ששינתה את העולם בצורה משמעותית, חבר'ה. זה לא אחר מאשר פאות שיער, אוקיי? זה לא טכנולוגיה. עוד שיער. יודעים משהו? לא ממש. טכנולוגיה דווקא משמעותית חשובה. הנה, אני אלך להגיד משהו מעניין. פטפונים. פייר. אוקיי. אני באמת באתי להגיד את זה. אני חושב... בואו נדבר על פטיפונים. עזבו את כל הרעיון של הפודקאסט, בואו נדבר על אוקיי, אתם פשוט מתעלמים מהטופיק שלי, קול. לא, לא, סתם. זה גיל מתעלם מהטוב. אני עם 6 נקודות, אני יכול לעשות מה שבא לי. דאם. וואו. אומייגאד. וואו.
אוקיי. אוקיי, רגע, אז אם trying תרשו to- לי, אם מרק תרשו כותב לי, לו בצד What's your שהוא plan? מוחק את כל הנקודות שלי מוחק. אחרי זה. That's קאז'ואלי your מוריד. plan. אם תרשו לי לרגע, אוקיי, אם תרשו לי לרגע, אז לא. אתה יודע, אופניים חשמליות, מכונית, רכבת, מכונית חשמלית. מעלית, אוקיי, כוסות פלסטיק, סבבה? טכנולוגיה זה לא זו? ממש טכנולוגיה, אבל שם. כוסות פלסטיק. אתם מדברים על טכנולוגיה כמשהו כאילו שקשור בהכרח לאלקטרוניקה. כן. אבל זה לא קשור לטכנולוגיה. אוקיי, אפשר... דאנג'ן מאסטר, אתה יכול להגדיר... Dungeon. אתה יכול להגדיר טכנולוגיה בשביל השיחה? פיין. דבר אלקטרוני. בסדר? אוקיי. הולכים על דבר אלקטרוני. אוקיי, שמש אוקיי, נחשב. מחשבון, מחשבון לוחות נחשב. סולאריים, מסכים עם לוחות סולאריים. אוקיי, חברים. רדיו. רגע. רדיו. כן! אוקיי, כן. רדיו זה רדיו. פסיכי. מאוד. רדיו זה פסיכי. זה אחד הדברים הטובים איך אני לא אמרתי את זה? כי אתה לא באמת ברדיו, אתה בגלי צה"ל. ברו, זה אותו דבר. וואו, וואו. מה זה הקול-אאוט הזה? סתם. זהו, הפספס עכשיו נהיה כל בדיף ההייט רציני. הנוכחי לגלי צה"ל זה היה... זהו, אתה עושה פאקינג דוקס לגלעד פודקאסט. אפשר לומר כאילו משחקי מחשב בתור אתה טכנולוגיה? יכול להגיד. I guess, אבל אני לא תכלס יודע כן. כמה זה כביכול הייתי טכנולוגיה. אומר אבל יותר בצד של כאילו hardware. כאילו מחשב, אוקיי. מחשב as is. אני חושב... אני עכשיו באמת, עכשיו אני... או, טלוויזיה. אוקיי. מסכים בכללי. אני לא חושב טוב. שזה, אבל... כאילו זה דבר מן הסתם חשוב בחיינו, אבל לא הייתי אומר שזה life changing, אתה יודע? אני מסתכל יותר על דברים life changing מבחינת הדרך שאנחנו זה, תנור. מבחינת רפואה, ומדע, אוקיי? זה הייתי מחשיב דברים וואו, זה life changing. בסדר, אבל זה לא חייב כאילו, להיות life changing בגדול, פשוט עשה איזשהו שינוי אוקיי, לטובה. דפיברולטור. פייר, פייר. MRI, רנטגנים, CT סקאן, אנחנו עכשיו... אקס-ריי סקאן. חבר'ה, בואו נסכם את זה במדחום, אחי. לא בדיוק אלקטרוני, אבל אה, סבבה. אוקיי. אם אנחנו יורדים למדחום, אז בוא נגיד נורופן. פחות התכוונתי לכיוון של כאילו רפואה, אבל זה לגיטימי לגמרי. כן. אוקיי, אז סבבה. אני חושב שאנחנו יכולים להמשיך במשך כמה שעות, כן, אם אתה אנחנו לא רוצה. נמשיך את הרעיון אני- הזה לפשוט. אני לא רוצה שפשוט תמשיכו להגיד דברים. הוא רוצה שאנחנו ננהל שיחה. ננהל זה עוד שיח? די התכוונתי אוקיי, שזה יהיה בוא שיחה. נצמצם את זה לרגע. מה הדבר הכי משמעותי אי פעם? הקדוש ברוך הוא. זה לא טכנולוגיה. השם זה הטכנולוגיה הכי גדולה. מירקלס מי בראדר. אני אוהב איך זה הפודקאסט, הפרק הזה התחיל כל כך רציני, הוא פשוט דיריילד. אומייגאד. אפרופו דברים, טכנולוגיה, רכבות. אוי. סיימתם? כן. אוקיי, זה להוסיף נקודה אחת לזיו ונקודה לגלעד. hell yeah. hell yeah. let's go, let's fucking go. אוקיי, מה מעצבן אתכם? יואו. אוי, יואו, לא. מה מעצבן אותי. מה מעצבן אותך? אוי, מה לא. אמרת? אני יודע מה מעצבן אותי. אני יודעת גם מה מעצבן אותי. אני... גיל. סקונקס? לא, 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 לא. גיל לא. מעצבן. פשוט גיל, גיל לא מאוד נקודה. מעצבן. רגע, תנו לנו לדבר, תנו לא, לנו רגע. לדבר. התכוונתי כאילו גיל, תשמע את זה. סקונקס דוד? hell no. hell no. But banana bread at work, dude? Hell yeah. fucking work, dude! hell yeah. לא, אבל אחד הדברים שמעצבנים אותי, ראיתם את השינוי בטון? מומחה. אחד הדברים שמעצבנים אותי באמת זה שאם יש למישהו דעה שונה. שונה ממך, מהמם. והוא לא מוכן, והוא תוקפני אם אתה אומר דעה אחרת.
כאילו, אני לא מדבר עכשיו בהומור, שנגיד, גלעד יגיד שהוא אוהב את פלייבוי קארטי, ואני אגיד, לא, זה חרא של מוזיקה. אני מדבר על בקטע של, אני מדבר עם מישהו, הוא אומר לי דעה אחרת, אני כזה, אבל אני לא באמת חושב שהדעה הזאת, בלה בלה בלה, בלה בלה בלה, והוא תוקף אותי. מתחיל לכעוס עליי, אוקיי, יש לי גם ממש. משהו שגורם לי להתעצבן. You know that, מכירים את זה כשאתם בבית שלכם, ואז האינטרנט שלכם זה connected, אבל בלי אינטרנט? כן. fucking God. כן, קונקט אינטרנט. אני חושב שהוורדינג שלי לא היה הכי טוב. אני יותר התכוונתי לזה כאילו, כהמשך של השיחה על מה עוזר לכם לעשות פוקוס, יותר כאילו ההפך. מה מוציא אתכם לפוקוס? מה מפריע לכם? אוקיי. אם מישהו נכנס לי לחדר, אם אני מרוכז במשהו, אם אני עובד במשהו, ואז מישהו נכנס אליי לחדר ומתחיל פשוט לדבר איתי, כאילו, אני חייב לו משהו. יש לי דוגמה מהחיי העבודה שלי בגל"צ, שאם אני מתרכז ועושה משהו, ואז יש כל מיני מפיקים ועורכים שהם לא סבלנים ושיט וכזה, נו, אתה מסיים עם זה? כן, אני באמצע. אני עדיין עובד על זה. נו, עוד כמה זמן? זה באמצע, אני עובד עם זה, ואני משאיר את הטון שלי כמה שיותר נורמלי וצ'יל, כי בסופו של דבר אני יודע שבלעדיי אין להם תוכנית, ולהגיד שהם צריכים להגיד תודה לך שאני נמצא זה קצת אגואיסטי, אז אני לא אגיד את זה. אבל אני יודע שהעבודה שלי מספיק כאילו חשובה כדי שהם... אני מבין את הלחץ שלהם, ב-100%, אבל לפעמים הלחץ שלהם יוצא על האנשים, כאילו על הטכנאים, וזה פשוט מגעיל. ויש הרבה מאוד סיטואציות שזה באמת מאוד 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 מגעיל איך שזה יוצא, ויצא עליי כמה פעמים אנשים מגעילים, ואני פשוט ניסיתי להישאר כמה שיותר רגוע, ולא היה לי שום נראה לי סיטואציה אי פעם שהתפוצצתי על מישהו מזעם בגל"צ, אבל זה פשוט קשה להיות, זה בעיקר בעבודה של תקשורת, עבודה של חדשות. זה מאוד מאוד קשה העניין של להיות כמה שיותר אנושי במצבי לחץ עם אנשים שלא אנושיים, כי יושבים להם על הראש איזה 5 אנשים שלא עושים את העבודה שלהם ומנג'סים מישהו אחר שיעשה את זה. בזמן שאני היחיד שעומד להם בין התוצר הסופי לבין האשכרה לתת לזה לצאת החוצה. כן, פייר. הגיוני. אני מרגיש כאילו בכללי אנשים שלא מכבדים את העבודה שאתה עושה. אם אתה מתרכז במשהו והם מגיעים באמצע ומפריעים, כאילו, יכולים להפריע לך בכל מיני צורות, אם זה כאילו פיזית לגעת בך, או לנסות לפתור את זה בעצמם ולהידחף. כאילו, העובדה פשוט שהם לא יכולים לכבד את זה שאתה כרגע עובד על זה, ותפתור את הבעיה בשלב מסוים, זה ממש מוציא מריכוז. פייר. פייר. יש לו מישהו להוסיף? אני אשמח להוסיף רגע. אני באמת, אם אני יושב ואני כאילו סוף סוף מצליח להתרכז בעבודה או במשהו או בלהקליט, ואז אני אקבל נוטיפיקיישן במחשב של היי, צריך ממך בלה בלה בלה, whatever. זהו, אני סיימתי לעבוד לאותו יום. אני לא יכול לחזור, אני לא יכול למצוא עד אחרי שלקח לי כמה זמן שזה, לפעמים שעות, להיכנס למוד, נקרא לזה. כן. ואז מישהו יהיה כזה, יואו, אתה יכול לבוא ולעשות את זה ואת זה? ואני כזה, פאק, אוקיי. טוב, אני בא לעשות את זה. ואני זהו, אני סיימתי, אני לא אשב ויעבוד עוד אותו יום. אני לא אצליח לחזור לזה. מעניין. כן. פשוט כאילו מוציאים אותך מזה. מוציאים אותי 100%. זה גם לא כאילו מוציאים אותי סבבה, כמה דקות אני אחזור לזה. לא, אני אאוט. אני לא יכול לחזור לזה. כן, אני מבינה. כל כך כיף, אני עונה. נטע וזיו יש משהו? אצלי זה, איך קוראים לזה? נגיד כשאני מתרכזת, כשאני עושה דברים, זה או שנגיד פתאום יש איזה תמיד רעשים או משהו שקורה ברחוב. כי הרי הקירות, יש פה קירות יחסית אטומים, אבל לא אטומים עד הסוף, זה לא איזה
מה שנקרא, זה לא יותר מדי אטום או לא חלול. אבל שומעים הרי עבודות ברחוב, או במקרה של בזמן האחרון, ילדים מניאקים שזורקים נפצים. זה לא כיף. ממש לא זה כיף. לא כיף. ודבר נוסף שזה יותר פנימי ועוד יותר רועש מדברים שברחוב, זה הדלת שלי בחדר. הדלת שלי בחדר היא מאוד מאוד רועשת שפותחים אותה, ומאוד מאוד רועשת שסוגרים אותה, ומאוד מאוד רועשת שדופקים עליה. אז יש פעמים שאני יכולה להיות מאוד מאוד מרוכזת, כדי להיות ממש ככה בצ'יל, או כאילו לראות טלוויזיה, או לעשות את הדברים שלי בעמדה, ופתאום אחד מהמשפחה פשוט ידפוק בדלת, וזה יעשה לי כאילו התקף לב. זה פשוט מגיע מלא נודע, ואני כזה, זה כזה מחזיר אותך מה שנקרא למציאות. וזה, כן, זה לגמרי מוציא בריכוז. זה באמת לוקח זמן כזה, אחרי כל זה, כזה להשתקם לתוך כזה זון, מה שיקרא שבנית על עצמך שאתה היית מאוד מאוד מורכז. כן. אחרי כל זה. זה מאוד מעצבן. כן, אני מסכים. זיו, יש לך משהו להגיד גם? לא. אוקיי. עוד משהו בזה לפני שאנחנו עוברים? נקודות, חושב. בייבי, נקודות. אוקיי, הטוטלס עכשיו, 3 לזיו, 6 לגיל, 1 לגלעד, 6 לנטע. גאדם, היום. מה אני עושה לו טוב? לא כן. מה אתה עושה לו טוב? תשאל את האנשים שצריכים ממך לוק דה פאקינג. מה פה? לא כן. אוקיי, כמה עכשיו. שעות נשארו עוד, ענבר? בגדול נשארו לי עוד 2. אוקיי. אפשר לעשות את זה, בקטן, סתם. אם לא רוצים את זה, יש המשך. זה לא רק, זה לא כל פרק. אוקיי. אז בואו נלך כאילו 2 שעות שיש לי, כי אני מניח שזה פחות יהיה משהו מאוד ארוך זה. איזה כוח על אתם חושבים שהיה לכם הכי שימושי ביום יום? איזה כוח? אני חושב שיהיה לי הכי שימושי ביום יום. טלפורטיישן. כאילו, פייר. לא. ניח. כוח על היה הכי שימושי ביום יום. ביום יום שלכם. זה היה עוזר לי מאוד לפגישות שאני צריכה ללכת אליהן, וגם, נגיד, אם יש כל מיני מקומות שרחוקים מאוד ממני, אז אני יכולה פשוט להשתגר בלחיצת כפתור או משהו. It's fun. חד משמעית, טלפורטיישן. כן, אני גם מסכים, אני די מסכים עם נדע. אני יכול לומר הרבה דברים, כאילו אולי טלקניסס זה גם עובד בתור עבודה, אם אתה רוצה, וגם כאילו יכול לעזור לך בהרבה עבודות, וגם זה כאילו פשוט יכול לעזור לך לחיות את החיים שלך. לא צריך לקום מהמיטה או משהו, לא יודע. הרעיון ממש גרוע שיש לי זה קריאת מחשבות. אוי, לא. אתה הופך למאסטר מיינד של ליטרלי הכל תוך 3 ימים. אתה יודע מה כולם חושבים? אבל אתה תחטוף כאב ראש אחרי זה? מכל המחשבות של כולם? כן, אבל ממוקד כזה. אוקיי. אתה כאילו, אתה יודע מה אתה רוצה עכשיו מאנשים, כי אתה פתאום עובר ליד איזה מישהו, אתה שומע, כאילו מישהו בעבודה שלך שאתה מכיר, ואז אתה שומע כתוב, אתה ממש לא כזה, פאק, החודש לא הספיק לי כלום, אין לי מספיק כסף לקנות לעצמי אפילו בוריטו, ואז אתה כזה, בוא נקנה לו בוריטו והפוך אותו לחבר שלי. יש לך פה כלי מניפולציה חזק. ברגע שאתה עם זה. פאקינג דוגמה מטורפת, אחי. זה לא משהו שאני רוצה, אני אגיד זה ככה. אני דווקא יותר בווייב של טלפורט וטלקיניזס, אבל... let that sink in. כאילו, אני גם מוסיף את ה-obvious, שזה פשוט לעצור את הזמן, זה הכי OP. פייר, פייר. אבל כאילו זה קצת OP מדי, זה כבר די מביס את הפואנטה. אני לא יודע איזה באמת כוח על, אני חושב שכזה, וואו, ישנה לי את החיים, אוקיי? לא, זה לא חייב לשנות את החיים. אתה לא חייב להפוך כאילו לסופר הירו, זה פשוט משהו שיעזור לך ליום יום. אני חושב באיזשהו מובן, השילוב של בלתי נראה וטלפורטציה יכול לעזור בחיים.
כאילו, שילוב של שניהם. כי יש פעמים שאתה כזה, אתה לא רוצה שיראו אותי, אתה רוצה להיות לבד. פייר. אתה יכול פשוט כן. להיעלם. בלי לעשות מסכימה. הף ופאף. אוקיי, אז הייתי אומר, אני דווקא אוסיף לזה לעוף. כי אז פשוט יכול לעוף גבוה, לברוח. פליינג גילבו. כן. יואו, בדיוק. כמו בזה. פוטו בטאצ'י. כמו בפמנדט שלו. פליינג גילבו. בתור הדאצ'י. כן. הדברים היחידים שאני באמת חושב עליהם זה, כאילו, סער, בטלפורטציה של, אני חייב לעוף מפה, אני חייב להיעלם מפה עכשיו, אני לא יכול להישאר פה. זה, ונגיד, באמת עניין של, אני לא רוצה שיראו אותי עכשיו, אני צריך רגע לעצמי, מהמם. ואז זה בלתי נראה. זה באמת הדברים היחידים שאני חושב כן. שהם שינוי משמעותי, נקרא לזה. לא משמעותי כאילו, אני סופר הירו, אבל יעשו לי טוב בחיים האישיים שלי. מהמם. מהמם. אוקיי. עוד מישהו רוצה להוסיף משהו? אתה רוצה להוסיף משהו? לא. לא, האמת שלא במיוחד. God damn. אוקיי, טוב, נטע מקבלת מלא עומי נקודות אמר את לפי זה, דעתי. עומי אמר את זה. נטע למעשה לא קיבלה נקודה אחת בראונד הזה. הולי שיט. זיו, אתה קיבלת נקודה אחת. גיל קיבל לא. נקודה אחת. גלעד קיבל 2 נקודות. כל הכבוד לגלעד! כל הכבוד אני לגלעד. כבר לא אני בבוטום, לא חברים. מבינה אתה עדיין את זה בבוטום. שהפורום- אתה עדיין בבוטום. כן, אתה... פותח את הפה, גלעד, למה פותח את הפה? זה מה יש? רגע, מה הסקורס כרגע? 4 לזיו, 7 לגיל, 3 לגלעד, 6 לנטע. היום. אוקיי. ובואו נסיים אחד טיפה יותר רגוע. מה היה החופשה האידיאלית שלכם? או, האידיאלית. זה משהו שחשבתי עליו בעבר, יש לי תשובה מדויקת, אוקיי. אוקיי? אז מה שאני חושב עליו כהחופשה האידיאלית היא... אני רוצה להיות- let's go. Let's go! אני רוצה כזה דבר. אני רוצה להיות בכזה וילה עם נגיד חברים טובים, אוקיי? מהמם. אבל לא במקום שגם יהיה מלא בניינים ליד, אני רוצה אזור שקט, פייר. אוקיי? בריכה בחוץ, אני רוצה חדר עם גיטרות, שכל אחד, גם מי שלא יודע לנגן, יכול לבוא, לקחת כלי, לא בהכרח גיטרות מן הסתם, אבל יכול לבוא, לקחת כלי נגינה כלשהו, פשוט ופשוט מתאר את לג'ם. מתאר את הבית העתידי שאתה רוצה, אחי. כן, כי בסופו של דבר אתה רוצה שהחופשה החלומית שלך לא תיגמר. אני לא יודע איך עמוק. לתאר את זה חוץ ואני פשוט מדמיין את הפאקינג בית של קרי בסייבר פאנק. שזה? כן. כן, אני רוצה את הבית של קרי מסייברפאנק, אוקיי? אני רוצה... באמת, אני אוהב את הרעיון של לקחת חופשה, חברים, וללכת לאיזשהו מקום רחוק, שקט, גיטרות, עניינים. ההיסטוריה מוכיחה שרק דברים טובים יוצאים. מהמם. אני דווקא הייתי וזה הולך על הכיוון המוחלט אחר, כאילו, ארצות הברית פרברים עם איזה פאקינג מיניוון כזה, שאתה פשוט יכול לחיות איתו. פשוט אין הגבלה של זמן או כסף, דאם. פייר. ופשוט עושה מה שאתה רוצה, כאילו, אבל אתה עצמאי, אתה אדם לעצמך. אני הייתי הולך יותר על... גם כן אזור פרברים ולא מיניוון. יותר בית פרטי קטן. אבל נראה לי עברנו נושא לאיפה אנחנו רוצים לגור. כן, לא. לא. הכיוון היותר חופשה. לחופשה. אתה התחלת את זה. אני מדבר על החופשה שלי, ומה לעשות שהחופשה החלומית שלי להיות בבית. זה פשוט אונסטלי, ג'ם. החופשה החלומית שלי זה אה. להיות באיזשהו עיר, ואז להתחיל להסתובב לאן שבא לי, ללכת לאיזה מקום שבא לי, ואז ברגע שנמאס לי, לצאת קצת יותר מהר וללכת למקומות יותר פרבריים כאלה. אני אגיד לכם את זה ככה. על מה שגיל אמר הוא קיבל נקודה אחת. What the fuck? אז אני אגיד את אותו דבר שוב. אני לא, לא.
הוא הוביל את הסיסטם. הוא ניצח, כאילו, הוא ניצח את הסיסטם. שיט. wrap it up. אני שם לימיט, אני לא נותן לך יותר נקודות על להגיד אותו דבר בדיוק, אוקיי? אומייגאד. אומייגאד. לא, אבל כאילו כן, מה לעשות, אני יותר בן אדם שלפחות בשנה האחרונה אני יותר מסתגר. אז לצאת ולהסתובב זה לא משהו שבהכרח ילך לי בקלות. לעומת זאת, להיות עם חברים פשוט בצ'יל, מבין? בלי דאגה בעולם. זה מה שאני חושב. וכן, ואני יודע שאני לא מקבל נקודה על מה שאמרתי עכשיו, אל תדע. לא קיבלת. בדיוק. פואנטה. לא קיבלת בלי קשר לזה שחזרת על עצמך. זהו. כל הנקודות שהשגת עד עכשיו נמחקו. לא, אתה ב8. Let's go. What the fuck? עוד מישהו? אם גלעד יגיד עוד what the fuck פעם אחת אני... קיבלנו תשובה מזיו ומגיל. מה אני אמרתי? גם אתה, כן, בעצם. פשוט נקטעת באמצע כשאמרנו שזה יוצא מהנושא. למה? חופשה של ללכת לא, לטייל? הוא נתן את... לא, הוא שכלל אחר כך, הוא אמר תשובה. כן, סבבה. נטע, יש לך משהו להוסיף? אני פשוט חושבת שחופשה אידיאלית בשבילי זה פשוט כזה... זה כזה... מה שנקרא... כאילו, היכולת באמת... בוא נגיד ככה... באמת חופשת... כאילו... כמו... אין לי תשובה כאילו מוגדרת מאוד מאוד. זה כאילו... פשוט לעשות את ה... כאילו לבקר במקומות שאני מאוד מאוד רוצה ואוהבת. כאילו אפשר להגיד, זה יותר כזה כללי של לחקור את העולם. אפשר? כאילו... מקומות לעשות ספציפיים דברים, כאילו... שהיית רוצה ללכת? מקומות כאילו נגיד מקומות מאוד מאוד שאני אוהבת, נגיד, יש לי חלום מאוד מאוד גדול לטוס ליפן, נגיד, ליוניברסל פארק, יש שם הרבה מאוד דברים מגניבים, לא יודעת, כאילו באמת... יותר בכיוון כאילו של עיר? לא יודעת איך כזאת? חושבת טוקיו, או גם קיוטו, גם נגיד ללכת לאירועים מאוד גלובליים, מאוד מאוד מעניין. נגיד פעם גם כמו ללכת סתם לראות אי פעם את הגיים אוורדס בארצות הברית, או אי פעם שזה חזק. או לקנות כרטיס ולצפות באירוויזיון, זה גם משהו שחלמתי עליו. אני מאוד רוצה לעשות את זה יום אחד. אולי גם אולי אם המופע אי פעם יגיע לארץ, אז אני אשכרה גם אקנה כרטיס וגם זה. חייב להגיד, שיחה מרתקת, אני מאוד שמח מהתשובות של כולם. היחיד שקיבל נקודה זה גיל. What the hell, אומייגאד. עכשיו אתה חייב להגיד לנו מה לעזאזל. עכשיו החוק. אני ממש מופתע שאתם לא ניסיתם יותר כאילו לנסות להבין מה החוק. לא, רגע. תכי לא נגמר הראונד. תכי לא נגמר הראונד. של האחד הזה. כן, אבל אתה לא אומר מתי הם מקבלים כאילו נקודות. כל פעם שאנחנו מדברים אני חושב זה נכנס לפול של... אוקיי, אז בואו נסיים עכשיו את ה-general concept. אני נשבעת שזה אם זה דציבל. לא, זה לא דציבל. אומייגאד. אני שנייה עוצר את ההקלטה. וואט? אוקיי, חזרנו. סליחה על זה. הולי שיט. אז עכשיו, על כל שאלה שנתתי, היה לי מילה ספציפית שאני חיפשתי שתגידו. וכל שמישהו אמר את זה הוא קיבל נקודה. אז למשל על הטופיק הראשון של האידיל וידאו גיים, אני ניסיתי לגרום לכם להגיד מולטיפלייר. או כאילו כפיצ'ר שאתם רוצים או שלא רוצים. אף אחד לא אמר את זה. אף אחד לא אמר פעם אחת. הבנתי, אוקיי, כן. מה משהו שוב? מולטיפלייר. זה הראשון. אף אחד לא דיבר על פאקינג מולטיפלייר. 6 נקודות שגיל קיבל זה על מוזיקה. כי אתה, במה עוזר לכם לעשות פוקוס? כי אתה אומר המוזיקה, ואמרת המילה מוזיקה בחזור איזה 5 פעמים. כשניסית להסביר את זה. כן, נשמע מאוד הגיוני. זה נשמע מאוד משהו שאני... כן, אני ונטע דיברנו על זה, אבל כאילו... כן, וקיבלתם נקודות על זה. אתה קיבלת 2 נקודות על מוזיקה, נטע קיבלה נקודה 1 על מוזיקה. ואז בא כאילו, בדברים שמפריעים לכם, המילה הייתה רעש.
או רועש. ונטע קיבלה 5 נקודות על זה. אומייגאד. אוקיי, אבל זה היה זה. אבל זה לא כל הפרק. כי הוא הביא אומן אורח? למעשה, ואני מצטער לבשר לכם את זה ככה. אתה לא מגיע, הולי. אני לא מאמין. אולי ניתן לו לדבר. מי אומר? פעם ראשונה מאז 6 שנים שמטרן נכנס. What the fuck. או. מה? אוקיי. אנחנו הולכים להתפוצץ! על מה אנחנו מדברים? מולטיפלייר, מיוזיק. אוקיי, חברים. מחברות, אבק, מחשב, שלט, לא, מים. בסופו של דבר אני חושב שהוא מנסה משהו להלחיץ אותנו, סתם חרא. חבר'ה, זה כמו זה בסייברפאנק. חברים, אנחנו מביאים לו את הצ'יפ או לא? מביאים לו את הצ'יפ. כן. לא צריכים אותו. אני חושב שאנחנו צריכים להגיד, אם בר גולן, אתה המלך, אנחנו לא יכולים בלעדיך. אתה הכי טוב, מומביי, מקדונלדס. טוב, היה לי להכיר את הפיינקראפט כולכם. מובי קיים. היה טוב להכיר את כולכם, לפני שאנחנו הולכים. מלחמת אזרחים. אוקיי. אימא'לה. היי, מה אתה עושה? שלום. מה אתה עושה? וברוכים הבאים. שנייה, אני אתן לזה. סיים. זה לא, אוקיי. רגע. זה לא מסתיים, זה לא ממשיך. זה לא הולך להסתיים. לא, רגע, תן לו. זה לא הולך תן לו להסתיים. שנייה. ברוכים הבאים ל-E3 2005. יואי שיט! היום מייקרוסופט הולכים להכריז על הרבה דברים. אבל, אני השתלתי פצצה. אם דבר אחד מת בקונפרנס שלהם, לא משנה מה, אם אנחנו רואים מישהו מת, הפודקאסט אינסטנטלי נגמר. יש לי רשימה של השאלות הכי חשובות והכי דרמטיות שאנשים מתלבטים עליהן. ואני צריך שכולכם תגיעו להחלטה כלל על כולם, או לפחות חצי מהם. וזה איך שהם מאתרד הפצצה. אנחנו נעשה רפיד פייר, אפשר לחזור אחר כך, צריך אבל שתגיעו באמת להחלטה כולם, ולא סתם להגיד את זה. אומייגאד. אוקיי. השאלה הראשונה, איך אתם שמים נעליים? גרב נעל, או גרב נעל. גרב נעל. גרב נעל. אוקיי, פרפקט, שאלה 2. אם אתם הייתם יכולים לבחור, הייתם מעדיפים לא לישון אף פעם, לא לנשום אף פעם, או לא לאכול אף פעם? לא לא לישון אף פעם. לא לישון אף פעם. אוקיי. האם הוטדוג זה סנדוויץ'? לא, זה לא סנדוויץ'. לא, אתה לא עושה את זה עכשיו. לא. אתה לא עושה את זה עכשיו. זה חייב להיות הדעה האמיתית שלכם. זה לא סנדוויץ'. לא. זה מאכל בשם הוטדוג? עצמו. הוטדוג זה לא סנדוויץ'. האם Honestly. קורנפלקס זה סופ? לא, קורנפלקס קורנפלקס זה זה לא לא מרק. מרק. קורנפלקס אוקיי. זה לא מרק. שאלה הבאה. האם בלוק גבינה זה loaf of milk? לא. לא, זה מגעיל. זה לא מגעיל. לא, כי האימפליקיישן מפחיד אותי. אם בר אני נשבע אם אתה הולך לשאול את מה שאני חושב שאתה הולך לשאול. כמה חורים יש בקשית? 2? שתיים. אוקיי. כלב או חתול? כאב. לב. הייתה? לא, לא. מה שאת אוקיי. באמת חושבת. אוקיי, לזה לא הגעתם להחלטה, ממשיכים קדימה. האם מים רטובים? כן. כן. מה? האם מים כן. מה אם רטובים? הם רטובים? מה אם הם רטובים? אוקיי. מה מנצח בקרב? גריזלי בר או גורילה? גורילה. מה? גריזלי. לא הגעתם להסכמה. מה מנצח בקרב? אחד מכל פוקימון או ביליון ליונס? אחד מכל פוקימון. אחד מכל פוקימון. אחד מכל פוקימון. ראיתי את הסרטון הזה. אוקיי, סבבה. מה הגיע קודם, התרנגול או הביצה? התרנגול. התרנגול. אוקיי. פאק. האם הכוס היא חצי מלאה או חצי ריקה? צי מלאה? היא מלאה. חצי מלאה. נטע? אוקיי, סבבה. האם
זה בסדר לשים פיינאפל על פיצה. כן. כן! כן. לא. לא! אוקיי, עכשיו הגיע הדבייט. אתם צריכים אשכרה להגיע להסכמה על השאר. חסר לך. אז בבקשה תתחילו לעשות דבייט על כלב או חתול. בעצם לא, זה הסכמתם. לא הסכמנו לזה. לא הסכמנו על זה. כלב או חתול? אוקיי, חתול הוא מעצבן. ליטרלי כן. גם חתול כלב, אובייקטיבית לא אוהב אותך. בתור בן אדם שהיה לו גם כלב וגם חתול, כלב הרבה יותר טוב, הוא רוצה להיות כלב- איתך, חתול כלב מראה אהבה בצורה כל כך הרבה יותר אני לא טובה מסכימה, מאשר יש חתול. חתולים כאלה מתוקים ומראים עליי אהבה כל הזמן. גם כשאני מדוכדכת הם מגיעים אליי ומרפאים אותי. אוקיי, אבל כשכלב מלקק אותך זה יותר כיף. נכון. חתול לא מלקק אותך, חתול אין סיכוי- מראה לך אין את החור של סיכוי התחת שהשיחה- שלו והולך קדימה. אין סיכוי שהשיחה הזאת הולכת לשום מקום, חברים. אוקיי, אז נמשיך קדימה. מה עוד לא הסכמנו? לא יודע, האם... פיינאפל on כן, pizza. פיינאפל או פיצה. זה תוספת, נטע, אנשים מוסיפים דברים מוזרים על פיצות. לא, בסוף גם זה כאילו, בסוף גם השאלה היא כללית מדי. האם מותר לשים? כן, ברור שמותר לשים. למי אכפת אם מישהו שם את זה ואתה לא נהנה מזה? פשוט תאכל את הפיצה. תאכל את הפיצה שלך, מה אכפת לך שאנשים... Well, I guess. אני יכול להגיד לך, אני מכיר אנשים שאוכלים פיינאפל על פיצה כל החיים שלי, כי זה ההורים שלי, אוקיי? האם ירד לי הערך שלהם? כן. אבל... אני אדאג להגיד את זה לאבא שלי אחר כך. סתם. סבבה, אני אגיד שזה מספיק קרוב. אז גריזלי בר הוא גורילה. גורילה. אוקיי, אונסטלי, כנראה שגורילה. נראה לי גם גורילה. גורילה. אחי, אני כי רוצה גורילה לראות את מאוד הקרב הזה. חזקה. גורילה מאוד פאקינג חזקה. אני פשוט מדמיין את הגריזלי בא, ואז את הגורילה תופסת אותו ועושה לו אני בטוח שיש איזה כזה, רדיט מעיף אותו ארגומנט מצד על זה לצד. מלפני 6 שנים, והאובג'קטיב משם הוא הביא האנסר את זה כל גריזלי. משם הוא הביא את כל השאלות. איפה אתה חושב? אני מאמין שזה גורילה. גם אני. יאללה, נקסט. התרנגול או הביצה, אז זה לא הגענו להסכמה. ביצה, אובייסלי הביצה, כי לא, התרנגול... לא, כן, תרנגול. כי התרנגול לא היה יכול להיות קיים, אוקיי? אתה צודק. האנססטר של התרנגול קודם היה קיים, הטיל ביצה, ואז הביצה הזאת נפתחה, ורק אז יצא התרנגול המודרני. אוקיי, אם אנחנו מסתכלים על כן. תרנגול קדמון, או תרנגול כן, אז כן, אבל... אוקיי. תודה רבה. אני אסכים עם מה שזיו קוראים לו גם. וואו. אוקיי, אז אני חושב שנשאר לנו רק חתולים או כלבים. כלבים. זה שיחה בעייתית. את יודעת שיחה כמה ממש פעמים בעייתית. חתולים שרטו אותי? מעבר לזה, סבבה? אני אספר לך סיטואציה, אוקיי? כשהאחות שלי נולדה, החתולה שלנו בבית הרגישה ממש... כאילו פתאום הביאו משהו חדש הביתה, הביאו את שירלי. פיט שנאה אותה, היא התחילה לשרוט אותה, אימה עליה, דברים כאלו. אז כן, חתולים לא טובים כמו כלבים. כי כלב יבוא, יריח את התחת כמה פעמים, ויהיה כזה, אני אשמור עליו כל החיים שלי. חתול יעשה לו... לא תמיד גם, זה נורא תלוי זו שאלה כל כך תלוית בן אדם, וכל כך תלוית ניסיון. אוקיי, זה רגע. שאלה בוא ממש נעשה, בוא קודם כל ניישר קו, סבבה? זה שאת יותר אוהבת חתולים, לא אומר שכאילו בצורה אובייקטיבית חתולים עדיפים, סבבה? בנוסף לזה, אוקיי? את יכולה, אפשר לנסות לדבר על סטטיסטיקה, כאילו, אם יותר אנשים אוהבים כלבים, את יכולה להסכים שכלבים עדיפים, אבל את עדיין מעדיפה חתולים, ואת במיעוט. קיצור, נדע, אנחנו לא אומרים שאת טועה, אבל את טועה. ברא, את ראית את בילי, הוא כזה מתוק. כן, זה בדיוק העניין. זה כאילו, זה- אין לי... זה לא שאני... אבל אני גם ראיתי את רקון. פייר. לאן אתה חותר פה, אחי? רקון היה פחות מתוק. אני חושב שאנחנו פשוט רואים את ריל פאק. אני מחכה שמישהו ימות. הייתי אומר... רגע, hold on. אני מסתכל. רגע. לא. זה סיזריל, חברים. שיט, half-life 2. לא! בכל מקרה... היה נעים להכיר אותנו. אבין בר? אוקיי, טוב, פאק. אני מניח שמישהו יחמוד פה. כל דני רץ. אם זה נגמר פה, גיל ניצח, 8 נקודות. הצלחתם בערך את המטרה.
אוקיי, הוא לא מת, הוא לא מת. הוא לא הוא לא מת! מת. ספיידרמן! לא מתים בספיידר. הוא לא מת, נכון. הוא לא מת. פייטס. יש פה מתחילת. לא שקראו אותו מת. בטמן לא הורג. בטמן לא הורג. אוקיי. אוקיי. אוקיי, לא, הוא מת, ביי.